שלום לכולם, אנחנו נלמד היום על חיבור וחיסור שברים מסרוניים. אתם יודעים שזה חזרה על החומר, אז תעצרו עכשיו את הסרטון, תנסו לפתור בעצמכם, אתם יכולים בכל רגע לעשות את זה, ובואו נפתור את התרגיל הזה. אז יש לנו ככה 3 פחות 2.06. מי שיודע לפתור, מוזמן עכשיו לעשות. אז אני לוקחת את ה-3, מוסיפה לו את הנקודה העשרונית ושני אפסים אחריה, וכותבת מתחת 2.06, זה חיבור בטור, חיסור בטור. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. 0 פחות 6, אי אפשר. מה אני עושה? 10, נכון? ממי לקחתי? מה-0 לקחתי את ה-9, ומפה הורדתי גם 1. אז 10 פחות 6 זה 4. 9 פחות 0 זה 9, ו-2 פחות 2 זה 0. אז התשובה היא 0.94. אני רוצה להראות לכם דרך נוספת. אני הופכת את ה-3 ואת ה-2, אני בינתיים מתעלמת מהנקודה העשרונית. מה זה אומר? זה אומר ש... אני מתעלמת ממנה, אין לי, אבל אני כתבתי אחד מתחת לשני, אתם רואים? אז בעצם יש לי תרגיל שהוא 300 פחות 206, אבל הנקודה העשרונית, אני צריכה לזכור איפה לשים אותה, זה קצת מבלבל. 300 פחות 206, אז 0 פחות 6 אי אפשר, אני לוקחת מזה את ה-1, ובמקום 30 נשאר לי 29. 10 פחות 6 זה 4, 29 פחות 20 זה מה? 9, נכון? אבל תזכרו, יש לי פה את הנקודה העשרונית שבעצם ביטלתי, אבל אני חייבת להחזיר אותה. ביטלתי אותה לצורך התרגיל. זה קצת מסוכן, אתם יכולים לבחור איזה דרך נראית לכם יותר, אבל לא לטעות. בואו נלך הלאה לתרגיל הבא. אני עוברת לתרגיל הבא. תרגיל הבא זה תרגיל עם נעלם. אתם מוזמנים לעצור עכשיו את הסרטון, לנסות לפתור בעצמכם אותו. וככה, 1.78 ועוד מה שווה ל-3.4. אז אני יודעת שכל זה, זה 3.4. כן? זאת התוצאה. 1.78, נאמר שזה עד כאן, זה 1.78. סימן השאלה שלי זה זה. כל החלק הזה זה סימן השאלה שלי. אני אכתוב אותו. סימן שאלה. נכון? אז כשאני מסתכלת על התרגיל הזה, נכון? 1.78 ועוד מה שווה ל-3.4. אני רואה שאני יכולה בעצם לכתוב אותו בצורה כזאת, 3.4 פחות 1.78. וזה ייתן לי את סימן השאלה. אז בואו נראה. אז ככה. 0 פחות 8 אי אפשר לעשות, אז זה 10, ופה זה 3. 10 פחות 8 זה 2. 3 פחות 7 אי אפשר, אני אקח מפה, אני אפוך את ה-3 ל-13, 13 פחות 7 זה 6, יפה. 2 פחות 1 זה 1, התשובה היא 162. אז במקום סימן השאלה, אני כותבת 1.62. כן? מי שרוצה לבדוק, בבקשה, 2 ועוד 8 זה 10, 1 זוכרים, 7 ועוד 7 זה 14, 1 זוכרים, 1 ועוד 2 זה 3. יפה. אז זאת התשובה, 1.62. ונכון שזה לא קשה? תעזרו בסרטוטים, זה מאוד עוזר. להתראות בשיעור הבא.